בוקר טוב. בוקר טוב, מחלקה 2 לסטמפיות. יכול להיות ששמעת פה איזה רחש בחש? לא, יכול להיות שמעתי רחש בחש? דברת, עושה שטויות, עושה רעש? מה, אתה חושב את הבסיס שייך לאבא שלך? ציפי גלילות? טוב, לסטמפיות, הקצין מגיע. כל היום, הקצין, הקצין? תמשיך. סטופ. בוקר טוב, מחלקה 2. צריך את ההקשבה של כולם. בנים, בנות, גיל ריבה. כמו שאתם יודעים, מחר הצניחה הראשונה שלכם. מה שאומר, השכמה ב5 בבוקר, כולם על הרגליים. רוב שמוב ברווז שקוף. 5. מחלקה 2, אתם מתבחיינים לי על לקום ב5? על לקום ב5 אתם מתבחיינים לי? תגידו, יש לכם מושג בכלל מה זה לגור באוהל במשך 3 חודשים? מוסטפא, תוריד את היד. יש לכם מושג בכלל מה זה לעשות חודשיים קו, חודשיים בלי להתקלח ובלי לצחצח שיניים? מוסטפא, תוריד את היד, נו. יש לכם מושג בכלל מה זה לטחון כל כך הרבה שאתה תהיה מוכן למצוא צלמג שלך רק בשביל לצאת שבת? מוסטפא, תוריד את היד. מוסטפא, אף אחד לא צריך לדעת. סמל אמר לכם לסתום פיות, אז כולם לסתום פיות. לא רוצה לשמוע שום ושום דה. ובמיוחד לא דה. פה זה לא רוסיה, מה זה? אין לכם כבוד, מחלקה 2? עומד מולכם סרן 12 שנה בצבא? זה כמעט 14 שנה? יש למישהו סופר גלו? יש למישהו סופר גלו? לא, כי נשבר לי הזין. תמשיכו ככה. מחלקה 2, תוך חצי שעה אני חוזר, לכולם פה יש מסדר. דיר בלק הראשון שמפשל מקבל ממני שבת בכל היקר לי. כל היקר לי. בגלל זה אני שותה מים. כי כל היקר לי. טוב, אני סחניך תורן. מס עליי, בוא. מס עליי! בוא לפה. בוא. לא פאקינג! אם אתה דפוק? תן לי דוח נוכחות חיילים, בבקשה. כולם פה. מה כולם? חסרים 5. להחשיב גם את מי שחסר? נו, ברור שלהחשיב את מי שחסר, מה אתה אידיוט? יבגני שומר. סלאבה שומר. גרישה שומר. דימיטרי שומר. ויורי במרפאה. מה לעזאזל עושה במרפאה? שומר. טוב, חייל בוחן קטנטן. אתה כרגע צנחת לשטח אויב, פתאום בא לך ערבי. מה אתה עושה? ישר אני לוקח כדור סמבו. בגלל שהוא ערבי? לא פאקינג, בגלל שהוא ערבי אני לוקח כדור סמבו. מחלקה 2, ראיתם איזה גזען? הולך לו הרב ויטמין והכושי סמבו. נס עליי! אתה לא למד מה עושים במצב כזה. במצב שבי, אתה יודע מה עושים? פאקינג זה אומר דרשני. אני ידרשן גם ידרשן. אתה שבוי, אני שווה. אתה שבוי, אני שווה. חייל, מי שלח אותך? המפקד שלי ניסים אפללו, אני לא... לא. מה, אתה דפוק? מה, אתה נותן את השם שלי? תמציא שם, חסרים שמות, תמציא שם. ננסה שוב. מי שלח אותך? ג'וני דפ. מה ג'וני דפ? מה, אתה נורמלי? ככה אתם הולכים להתנהג בשבי? אתם רוצים לבוא איזה חלופי, יפתח להם את התחת? טלי פחימה, תוריד את היד. נס עליי. אתה לא למדת מה עושים. מחלקה 2. אתה לא למדת מה עושים במצב כזה. יש לך שבת. מפקד בבקשה, רק לשבת עזו. סבתא שלי בבית חולים, ואומרים שיכול להיות זאת הפעם האחרונה שאני אוכל לראות אותה. היא גוססת כאילו? רגע. מה זה? באמת? באמת? תראה, מעניין לי את הביצה. חוש! עליו! נס עליי! טוס עכשיו לצניחה! פאקד, ישרו לי לא לצנוח! מי ישך לו לצנוח? ג'וני דפ! מה ג'וני? נס עליי, תטוס! תטוס עכשיו! פאקד, אני מפחד לצנוח! נו, סתכל על עצמך, חייל משוקולד. יאללה, נס עליי! תפס, יאללה, תמשיך לקפוץ, נו, תעלה! עוף שמוב קרוקודיל שזוף! יאללה, נס עליי! תמשיך לעלות, נס עליי! פאקד, אני לא קופץ! תקפוץ! פאקד, אני לא קופץ! חלוק על הזמן, תפס, אני קופץ! מי קיפל את המצנח? סמל ניסים! סמל ניסים, יכול להיות שאישרת לו לקפוץ? לא. מי אישר לו לקפוץ? ג'וני דפ. תודה רבה.